Sustainable. תמיר נווה ואורי גורן מנסים להסביר לכם ולנו מונחים ב-Machine Learning ו-AI. היי תמיר. היי אורי, על מה אנחנו מדברים היום ועם מי אנחנו מדברים היום? אז יש המון אקשן לאחרונה על האם טרנספורמר זה פתרון, האם הגיע סוף סוף המודל שיביס אותו, ממבה, RWKV, יש המון אקשן. והבאנו את האחד והיחיד, הייתי בין הבודדים שמבינים באמת מה קורה מתחת למכסה מנוע, את מייק ארליכסון. שלום חברים, תודה רבה שהזמנתם אותי, תמיד כיף לדבר אתכם, ויאללה בואו ננסה להסביר לקהל הרחב את הנושא הקצת סבוך הזה. כן, אז באמת, אני ניסיתי לקרוא את המאמרים מספר פעמים, וסרטונים ביוטיוב, ובאמת, אני איבדתי את זה בכל מיני פולינומי לג'אנדרה, ועוד מלא מתמטיקה שם מורכבת, אבל לפני שנצלול לפרטים, כי באמת נראה שיש פה פיצוח שהוא לא רק טכני, אלא ממש מתמטי, מה הבעיה בעצם בטרנספורמרים? למה צריך להחליף אותם? אוקיי, קודם כל, הבעיה בטרנספורמרים לא מצליחה להחליף אותם לכל משימה, אלא יש משימות שהטרנספורמרים פחות מתאימים להם. עכשיו, אז בואו נבין, הטרנספורמרים זה מודל מאוד מאוד חזק, ואנחנו רואים שהוא עובד במודלי שפה הכי חזקים שיש, ב-GPT-4, ובחברות המובילות האחרות, בלמה, זה ארכיטקטורה של ארכיטקטורה מאוד חזקה, אבל יש לה חיסרון אחד מאוד מאוד בולט, והחיסרון הזה הוא נובע בעצם, זה משהו מהותי, זה לא איזשהו משהו שאתה אומר, טוב, בסדר, זה איזשהו חלק צדדי של הטרנספורמרים, ובוא ננסה לשפר את החלק הזה וזה יעבוד, לא, זה משהו מהותי, וזה מנגנון ה-attention שלו. ומה יש במנגנון ה-attention שהוא בעצם יוצר את הבעיה הכי גדולה? בעצם ההתחשבות המפורשת, והמילה מפורשת היא מאוד מאוד חשובה פה, בכל הטוקנים שהיו בקונטקסט. זאת אומרת, אם הקונטקסט שלנו הוא מיליון טוקנים, אז יש לנו בגדול סיבוכיות של מיליון בריבוע, שזה בעצם אנחנו צריכים לעשות בגדול סדר גודל של מיליון בריבוע חישובים. נכון שיש כל מיני שיפורים, ויש פלאש אטנשן, פלאש אטנשן 2, פלאש אטנשן 3, וכל מיני שיפורים כל מיני קי פלאש וקי פלאש שאפשר לשמור את הדברים האלו, לעשות קאשינג של כל מיני דברים, אבל עדיין הטרנספורמרים מתקשים לעבוד עם דאטה שהקונטקסט שלו, אורך הקונטקסט שלו מאוד מאוד ארוך, למשל אודיו, תחשבו על אודיו שדוגמים אותו כמה עשרות, נגיד 16 קילו הרץ, או 32 קילו הרץ, ואז יש לנו חצי דקה, אנחנו פה מגיעים בקלי קלות למיליון או ל-30 שניות, זה לא הרבה. גם אל תלך לאודיו, גם כשמנסים לעשות טרנספורמרים בתמונה. תמונה זה, שמחלקים לפאצ'ים קטנים, זה סדרה מאוד מאוד ארוכה, וזאת אחת הבעיות. נכון. איכשהו אני רואה, לפחות במאמרים שאנחנו נדבר עליהם, איכשהו אני רואה יותר התייחסות לאודיו ול-DNA, שב-DNA זה בכלל, ב-DNA אורך הקונטקסט הוא כמה מיליארדים, שטרנספורמרים פשוט לא יכולים לעבוד שם, והם די נכשלים. יש כל מיני וריאנטים של טרנספורמרים שמנסים לגרום להם לעבוד, לונג טרנספורמר שם, אבל בגדול ב-DNA הטרנספורמר זה לא ארכיטקטורה שמתאימה, ביליון בריבוע זה משהו שאי אפשר, גם אתה מחלק את זה ב-10 או ב-100, זה פשוט לא יכול לעבוד. אז מייק, אתה נתת לנו, אני חושב, איזושהי הבחנה יפה, ככה בהכנה לפרק, ככה קצת איזשהו overview, איך אומרים, מ-50,000 מייל, שבעצם המטרה היא לעשות מין איזשהו טרייד אוף בין מה ש-RNN טוב בו למה שטרנספורמר טוב בו. רוצה להסביר את זה קצת? מה התכוונת בזה? נכון, בדיוק. בעצם כל סדרת המאמרים, ומי שלא עוקב אחריי, אז שיתחיל לעקוב, אני בעצם התחלתי סדרת סקירות כל הדרך לממבה, סקרתי 9 מאמרים, ואכן, מה המטרה בכל המאמרים האלו? המטרה בעצם היא לייצר איזושהי ארכיטקטורה שהיא בעלת תכונה דואלית, אני קורא לזה דואלית. למה זה דואלית? מצד אחד היא צריכה להיות ממוקבלת באימון. הרי מה קורה לנו באימון? באימון דרך אגב, עכשיו אני לא מדבר על מודלי שפה, זה מאוד חשוב, אני מדבר על ארכיטקטורה כללית. שמיועדת אגב לסדרות זמן, באופן כללי, אני צודק? נכון, סדרות זמן, סדרות טוקנים, זה לא חייב להיות סדרת זמן, הרי טקסט זה לא סדרת זמן, אלא לכל סדרה שיש בה, לכל סדרה, מה זה סדרה? זה איזשהו, לא יודע, ליסט או משהו שיש בו סדר. זהו, עם חשיבות לסדר, כן. עם חשיבות לסדר. אוקיי, אז בעצם, מה זה הדואליות הזו?
עכשיו, כשאנחנו מאמנים מודל, נגיד שאנחנו מאמנים מודל שפה, לא חייב להיות שפה, אנחנו בעצם אומרים, טוב, איך מאמנים מודל שפה? ממסכים כמה טוקנים, לוקחים, לא יודע, 10,000 טוקנים של קונטקסט, ממסכים כמה טוקנים, לא יודע, 10% טוקנים או משהו כזה, ואז בעצם מנסים באמצעות הטוקנים האחרים שיש לנו בקונטקסט, לחזות את הטוקנים שאנחנו מסכנו, אוקיי? עכשיו, הטרנספורמר, המבנה שלו, הוא מאפשר לבצע את החיזוי הזה בו זמנית, זאת אומרת, אנחנו עכשיו מסכנו 1,000 טוקנים, אנחנו יכולים לחזות באמצעות מנגנון המיסוק, יש איזושהי, פשוט מסווים את מה שנקרא, את הטוקנים העתידיים, ואנחנו יכולים לעשות את זה בו זמנית, וזו תכונה מאוד מאוד חזקה. למה זו תכונה מאוד מאוד חזקה? קודם כל זה מאפשר לנו, אם יש לנו משאבי חישוב חזקים, ולחברות כמו גוגל, אמזון ופייסבוק יש משאבי חישוב מן הסתם מאוד מאוד חזקים, זה מאפשר לנצל את משאבי החישוב, ודבר שני, זה גם עושה את האימון הזה הרבה יותר מהיר. אני הרי, עכשיו, כשאני אומר הרבה יותר מהיר, למה אני מתכוון? אני מתכוון ל-RNN. מה הבעיה הכי גדולה ב-RNN? למה זה בעצם לא תפס? זה לא תפס, אומרים שזה not scalable. אבל מה זה אומר not scalable? הרי כשאנחנו מאמנים מודלי שפה, אנחנו מאמנים אותם, היום אנחנו כבר עקפנו איזה 2 טריליון טוקנים, כאילו מספרים מטורפים. וב-RNN, כשאני ממסך 1,000 טוקנים, מתוך 10,000, אני לא יכול עכשיו לחזות את כולם בו זמנית. אני צריך ללכת, לחזות את הטוקן הראשון הממוסך, אחרי זה השני, השלישי, וכשיש כאן טריליון טוקנים, ואתם לא יכולים לעשות את זה בצורה מגובה, תחשבו עכשיו, שבמקום לבזבז X זמן, אתם עכשיו מבזבזים 1,000 כפול X זמן, ומכיוון שמודלי שפה, גם עם כל המקביליות הזו שיש בטרנספורמרים, לוקח להם לפעמים חודשים להתאמן, תכפילו את זה עכשיו ב1,000, ואתם תבינו למה RNN בעצם לא תפס. אז רק לעשות סדר, כן. כי הבעיה שכאילו טרנספורמרים סביב לפתור ב-RNN, זה לבוא ולהגיד, אנחנו רואים את כל המשפט ביחד, ו-RNN צריך מילה אחרי מילה לחסות את הבא. נכון. אז בדואליות אנחנו כאילו רוצים לאכול את העוגה ולשוט השלמה, זאת אומרת גם את היכולת לאמן במקביל, אבל לחזות סדרתית, כדי לא להחזיק את כל דבר הזה בראש. נכון. פחות יותר נכון? ועוד דבר, אני חושב, תקן אותי שעוד יתרון ל-RNN שאנחנו רוצים, זה שהאורך הסדרה הוא לא פיקס סייז, הוא יכול להיות כלשהו. ב-RNN כן, אבל ב-RNN, בוא נגיד ככה, אני עוד לא דיברתי על היתרונות של RNN, אוקיי? ל-RNN יש רק לא חסרונות, אלא יתרונות, ודרך אגב אני אגע באורך ההקשר. עכשיו, מה בעצם היתרון של RNN? היתרון של RNN הוא, כמו שאני אמרתי, היתרון הגדול של טרנספורמרים בא לידי ביטוי באימון, היתרון הכי גדול של RNN בא לידי ביטוי בחיזוי, אוקיי? באינפרנס. עכשיו, באינפרנס אנחנו חוזים טוקן. בסדר, אנחנו לפעמים חוזים קצת יותר טוקנים, יש כל מיני שיטות, אבל בגדול בוא נפשט, בוא נדבר על שיטה שאנחנו חוזים טוקן. עכשיו, מה קורה בעצם בטרנספורמרים? נגיד שאני רוצה עכשיו לחזות, אני עכשיו יוצר איזשהו טקסט, ואני עכשיו נמצא בטוקן מספר 5,000. כדי ליצור טוקן מספר 5,000, אני עכשיו צריך לקחת בחשבון בטרנספורמרים, ולבצע חישובים, כל מיני סופט מקסים ומכפילות פנימיות, ל-4,999 טוקנים הקודמים בצורה מפורשת. זאת אומרת, אני צריך לקחת 5,000 בריבוע, וזה כבד מאוד. אוקיי, מה קורה ב-RNN? ב-RNN הוא מצליח, ואני אומר ככה בגרשיים, הוא מצליח לדחוס את כל הזיכרון בווקטור אחד. ב-LSTM זה כמה וקטורים, כאילו יש כל מיני וריאנטים של סטייט. כן, זה איזשהו סטייט, יש סטייט, יש זיכרון ארוך, יש זיכרון קצר, אבל לא ניכנס לזה, זה בעצם כמה וקטורים, נגיד לא יודע, אין וקטורים שאין זה מספר קבוע, 3 נגיד, או 2. מקודדים את ההיסטוריה. בדיוק, שבעצם מקודדים את ההיסטוריה שזוכרים את כל מה שהיה, ואז מה זה בעצם אומר? שהחיזוי שלי, קודם כל הוא צורך הרבה פחות משאבים, זה יכול לרוץ נגיד בצורה מאוד מאוד קלה, נגיד בטלפון, או מבחינתי גם בשעון חכם, אוקיי? אבל מצד שני מתעוררת פה בעיה אחרת, איך אנחנו יכולים לזכור את כל מה שצריך לזכור ב5,000 הטוקנים האחרונים בווקטור אחד? זה גם, זאת אומרת, תיאורטית ל-RNN יש אורך קונטקסט אינסופי, אבל פרקטית אני חושב שקשה מאוד לדחוס בווקטור אחד, וזה הבעיה שאנחנו נדבר עליה הרבה.
מה שלא הצליחו RNN וכל הווריאנטים שלו, כמו LSTM, GRU והיו עוד דברים, הם לא הצליחו לדחוס את הזיכרון בווקטור אחד. גם היה איזשהו, מישהו אמר, זה התפרסם בזמנו, you can't embed the whole sentence in one vector, אני לא זוכר מי אמר את זה, אבל זה היה מאוד פופולרי, כולם תכנו את זה, ועכשיו עושים בדיוק אותו דבר, לא רק שעושים את בדיוק אותו משפט אחד, אלא כרכים שלמים הם מנסים לעשות אמבדינג בווקטור אחד, אבל פשוט יותר חכמות. אז קודם כל סקרנת, כי בעצם עד עכשיו הסברת לנו את הבעיה, ואת זה שהמטרה שלנו לעשות מין דיואל מודל LLM, נכון? ליהנות מהיתרונות של ה-RNN ושל הטרנספורמר ביחד, ועכשיו באמת סקרנת, איך עושים את זה? ואולי ככה כטיזר אני אגיד שאתה בטח עומד לדבר על אני אומר את זה נכון, State Space Models, אז זה אותו State Space Model שכולנו או חוקנו מכירים מתורת הבקרה ומ-Reinforcement Learning בעצם, זה אותו זה? זה אותו זה, וב-Reinforcement Learning זה מערכות קצת יותר מורכבות, עם משוואות יותר מורכבות, אנחנו מדברים פה על מערכות ליניאריות. אוקיי, מערכות דינמיות, Dynamical Linear Systems. אנחנו פה מדברים על מערכת ליניארית. עכשיו, תכף נגיע איך אנחנו מגיעים למערכת ליניארית. דרך אגב, אתה אמרת LLM, אני לא רוצה להגביל את הדיון של LLM, אנחנו מדברים על ארכיטקטורה באופן כללי, כי ארכיטקטורות שאנחנו נדבר עליהן, לפחות מה שאני רואה במאמרים, רוב הטסטים עושים או על אודיו או על DNA, ואנחנו נדבר על הסיבות לכך. זאת אומרת, אני לא רוצה להגביל את הדיון ל-LLM, נכון, LLM זה מאוד חשוב, ואנחנו רוצים, LLM הם יותר קלים, הם ביצועים טובים, אבל סדרות. אבל בוא בינתיים נדבר על ארכיטקטורה באופן. סדרות, כן, סדרות, יש לנו דאטה סדרתי, אוקיי? שזה יכול להיות, כמו שאמרת, זה יכול להיות גם תמונה. כן. גם תמונה זה דאטה סדרתי. תמונה, וידאו, כל סוג של דאטה סדרתי. עכשיו, אז איך אנחנו מגיעים לכל החיות המתמטיות, הפיזיקליות האלו? אוקיי? עכשיו, כמו שאני אמרתי, RNN עזבו את הבעיה שאי אפשר למקבל את החישובים, דרך אגב, לפני שאני מתחיל לדבר, אני רוצה בעצם להסביר, וזה דבר מאוד מאוד חשוב, שלא כולם מבינים, למה לא ניתן למקבל את RNN? מה בעצם קורה ב-RNN שאני לא יכול למקבל אותו, לא משנה מה אני עושה. אני לא יכול למקבל לא RNN, לא LSTM, לא GRU, אני לא יכול. למקבל אבל תחדד, למקבל מה? את האימון או את האינפרנס? את האימון, את האימון. אינפרנס אני לא יכול למקבל לצערי, כי אינפרנס אני צריך לחזות טוקן, או כמות קטנה של טוקנים, אני מתקשר, כאילו יש שיטות למקבל את זה כאילו, אבל המקבול מאוד מאוד חשוב באימון, כי אימון הוא מתבצע, כמו שאני אמרתי, על טריליונים טוקנים, נראה לי איזה מודל שכבר עבר איזה 7 טריליון טוקנים, לדעתי, אבל לא זוכר בדיוק. עכשיו, אז מה בעצם יש ב-RNN, וזה מאוד מאוד מהותי, שבעצם מונע מאיתנו כל מקבול שהוא. אני יכול לנסות לענות? יאללה. אנחנו מחכים לפרדיקציה הקודמת, כדי לתת את הפרדיקציה הבאה. נכון, אבל למה זה קורה בעצם? זהו, האמת היא שפה קצת ממה שקראתי, אשמח אם תשלים לי את הפערים. ב-RNN כאילו יש את ה-hidden state ויש את ה-input, שניהם עוברים איזשהו embedding, עוברים איזה מסאז' לא עושים אותם, והם שניהם תלויים, כשאני חוזר את הטוקן ה-i ועוד אחד, הם שניהם תלויים ב-i הקודם. עכשיו, ראיתי שהרבה מודלים מנסים לנתק את זה, להגיד רגע שה-embedding ישתמש רק ב-input ולא במצב הקודם, כדי לאפשר מקבול. יש איזו הפרדה כזו שהם מנסים לעשות. לא בדיוק, לא בדיוק. אתה נוגע בנקודה שהיא קשורה, זאת אומרת, יש בזה קורלציה מסוימת שחלקית סיבתית, אבל זה לא בדיוק הבעיה. הבעיה היא, כאילו, ואני אסביר, בוא נגיד ככה, נראה לי שיותר קל שאני אסביר מה הבעיה. הבעיה זה בעצם, לא שהסטייט מספר i הוא תלוי בסטייט מספר i-1 ובאינפוט. זה לא בעיה. הבעיה באיך הוא תלוי. אוקיי? ובכל המודלים האלו, של RNN, של LSTM, של GRU, מה שאתם רוצים, כל המודלים האלו, השם ריקרנט, התלות הזאת היא לא ליניארית. התלות בין המצב, הזיכרון, long, short, לא משנה, בווקטור HI, בוא נדבר על hidden state, אוקיי? בוא נקרא לזה hidden state, בוא נקרא לזה, לצורך הדיון, לפשטות, בוא נקרא לזה HI, אוקיי? ה-HI הזה, ברגע שהוא תלוי בצורה לא ליניארית, ב-HI-1, אתה לא יכול למקבל. אתה לא יכול למקבל כי יש לך שם סיגמואיד,
ועד שאתה מחשב את הסטייט i-1, אתה לא יכול לדעת. אתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה צריך לבצע את החישובים האלו עם ה-h-1, עם ה-input, אתה לא יכול, פשוט זה בלתי אפשרי. בעצם אפשר לראות את זה מתמטית, כי אם זה היה לינארי, אז היה את החוק, איך זה נקרא, הדיסטריבוטיביות, שאפשר כאילו להחליף. בדיוק, דיסטריבוטיביות. אני חלש בשמות של החוקים, אני חייב להגיד, אבל נראה לי שזה דיסטריבוטיבי, כי זה לא קומוטטיבי, קומוטטיבי זה a פלוס b שווה ל-b פלוס a, אבל אז כנראה שאתה צודק, אבל אני לא חותם על זה, צריך לבדוק. עכשיו, וזה הבעיה, כי כשאתה דוחף שם פונקציות לא ליניאריות, אם אתה פשוט תסתכל על הנוסחאות של הרנן, עזוב, אל תלך ל-STM ו-GRU, תסתכל על הנוסחאות של הרנן, אתה לא יכול למקבל את זה, אתה חייב את החישוב הקודם, את התוצאה שלו, אתה יכול לעשות אפרוקסימציות וזה, אבל כל התלות, וזה מה שחשוב מאוד להבין, התלות הלא ליניארית, עם כל הסיגמואידים וטנאץ' או כל דבר שדוחפים לי שם, רליו, דברים שהם לא ליניאריים, שדוחפים, זה בעצם מפריע לנו למקבל. עכשיו תחשבו, מה קורה אם התלות הזאת תהיה כן ליניארית? אבל בעצם כל הכוח של שלושת נוירונים זה מהכנסה של איזשהו משהו לא ליניארי, נכון? בדיוק, ופה אנחנו מגיעים לנקודה למה אני כל כך נמשכתי ונשאפתי לתוך הדברים האלו, כי יש פה מין איזשהו דיסוננס, כי אנחנו בעצם אמרנו בארנן, אנחנו צריכים מעברים מורכבים בין הסטייטים, בשביל לבנות את ייצוג הזיכרון, שהוא יהיה חזק, שהוא יהיה מספיק מייצג, אבל אי אפשר למקבל אותו. מצד שני, אם אני מוותר על כל הליניאריות הזאת, אני מאבד את הרפרזנטטיביות של הדבר הזה, אבל זו מילה ארוכה. עכשיו... נכון, כי בעצם להכפיל שתי מטריצות, זה איזושהי מטריצה אחרת, נכון? זה כאילו, זה בדיוק. פחות פרמטרים. בדיוק. האי-ליניאריות היחידה פה שיכולה להיות, זה בעצם שהאוטפוט יכול להיות תלוי בצורה לא ליניארית בסטייט, אבל כמובן שזה מה שנקרא נחמה יחסית קטנה, ודרך אגב, כשאני מדבר על תלות ליניארית, המטריצה שמחברת, כאילו תלות ליניארית זה כמובן מיפוי ליניארי, זה מוגדר על ידי מטריצה, בין h-1 ל-h, נגיד בממבה, אנחנו נדבר על זה, אבל אני אקח אתן טעימה קטנה, בממבה המטריצה הזאת תלויה באינפוט, אוקיי? אבל עדיין התלות הזאת היא ליניארית, זאת אומרת, בהינתן האינפוט אני עדיין יכול לחשב את כל המכפילות האלה. אנחנו עכשיו נתחיל לדבר על זה, עכשיו, וזה מה שמשך אותי לדברים האלה. כאילו זה שובר את סט ההנחות, בעצם אומר, טוב, אבל אמרנו שליניארי זה לא מספיק טוב. ופה מתברר שאם מסובבים אותו, אם עושים אותו בצורה מאוד מסוימת, אז כאילו כן יכול להיות סבבה, כן יכול להיות מספיק מייצג, וזה בדיוק המודלים האלו. אז שוב אני מנסה להחזיר אותנו לדבר המסקרן, בואו נתחיל לדבר על state space models, למה זה עדיין ליניארי, ועם זאת פותר את בעיית הייצוג. אוקיי, עכשיו בשביל להבין את הדבר הזה, אנחנו צריכים לצלול קצת למתמטיקה, לא מורכבת מדי, אני אנסה להסביר את זה, מה שנקרא למיטב יכולתי, ובואו נראה עד כמה אני אצליח. עכשיו, בעצם, את בעיית הזיכרון ניתן לייצג כבעיה של ייצוג של פונקציה. בואו נגיד שעזבו שייצוג של כל טוקן הוא וקטור, אוקיי? יש כמובן הכללות, נגיד שייצוג של כל טוקן הוא בעצם מספר, אוקיי? אז בעצם אני רוצה עכשיו לבנות איזושהי מערכת, לא משנה מה, שבעצם זוכרת את הסדרה של מספרים. נגיד, יש לי סדרה של מספרים, אני עוצר את הסדרה של מספרים, לא יודע, ב-200 מספרים, אז אני עכשיו רוצה לזכור 200 מספרים. אני רוצה אותו ב-400 מספרים, אני רוצה לזכור 400 מספרים. אני רוצה איזושהי מערכת שמקנה לי יכולת לייצג זיכרון של סדרת מספרים, אוקיי? עכשיו, סבבה. עכשיו, זה הבעיה. עכשיו, איך בעצם המאמרים של היפו והלג'נדר ממורי יוניט, איך הם בעצם ניגשים לבעיה הזאת? אומרים, בסדר, בואו נעביר את הדיון לא לתחום הדיסקרטי, אלא לתחום הרציף. כאילו, אנחנו תמיד יכולים להסתכל על סדרת מספרים כדגימה של איזושהי פונקציה מסוימת, אוקיי? עכשיו, וכשאנחנו עוברים כבר למרחב שהוא מרחב רציף, שם יש לנו כבר שפע של דברים.
אוקיי? איזה שפע של דברים. למשל אנחנו, טור טיילור אתם מכירים? כולם מכירים טור טיילור. טור טיילור זה לא הדבר היחיד, זה לא הדרך היחידה להציג פונקציה כאיזשהו צירוף של פונקציות אחרות שהן מוגדרות מראש. פולינומים, זה חייב להיות, פה אני הולך לדבר על פולינומים, אבל צריך להבין שזה לא חייב להיות פולינומים. טור טיילור זה לקרב פונקציה באמצעות פולינום. כן. טור פוריה בבקשה, שזה לא חייב להיות פולינום, שזה גם טור פוריה אפשר לייצג סוג של פולינום, כשאתה עושה סינוס וקוסינוס עם i בגובה gx, אבל לא משנה, לא ניכנס לזה. עכשיו, ואז אמרו, טוב, אנחנו בעצם, יש לנו בעצם דרכים לייצג פונקציה על ידי פונקציות אחרות שהן מוגדרות מראש, אוקיי? והפונקציות המוגדרות מראש האלה זה פולינומים של לג'נדר. מה זה פולינומים של לג'נדר? זה פולינומים. הם מוגדרים בצורה מסוימת, אנחנו לא ניכנס לזה, זה כל מתמטיקאי, לא כל מתמטיקאי שעוסק באנליזה מכיר אותם, אני למדתי אותם, הספקתי לשכוח אותם 10 פעמים. אז אולי אני רק אגיד את הדברים שלך כאילו במילים אחרות, שוב, גם זה קצת למי שקצת מכיר אלגברה לינארית, בעצם כל מרחב אנחנו יכולים, יש בסיס, יש אוסף של פונקציות שיכולות לייצג אותו, שאפשר לייצג כל איבר במרחב הזה כצירוף לינארי של האיברים האלה. זה נכון למעשה על טור פוריה, על טור טיילור, על כל דבר. אתה אומר פולינומי לג'נדר, יש להם תכונות לבסיס לג'נדר, אז אני לא יודע, אנחנו רוצים להיכנס לזה או לא? קצת ניכנס לזה, אוקיי? כי זה דבר חשוב, כי זה בעצם יביא אותנו למערכות דינמיות. אז מה מיוחד בבסיס של פולינומי לג'נדר? אוקיי, זה לא חייב להיות לג'נדר, יש גם מאמרים שדיברו על פולינומי לגר, שיש להם גם תכונות דומות. עכשיו, קודם כל אני רוצה קצת להרחיב את מה שאמרת, זה מרחב ליניארי, אבל כשאתה מדבר על טור טיילור, זה לא, וייצוג של פונקציות, זה ייצוג של פונקציות שאנחנו מתארים אותו כמרחב, סוג של מרחב ויקטורי, אבל לא משנה. עכשיו, אז בעצם אנחנו אומרים ככה, אנחנו עכשיו אומרים, טוב, יש לי פונקציה, שהיא מוגדרת בתחום מסוים, סתם מ-0 עד t, ואנחנו עכשיו רוצים לייצג אותה על ידי בעצם צירוף ליניארי של פולינומים שמוגדרים בראש. מישהו רשם לי את הפולינומים האלו, הם בצד, 200 פולינומי לג'נדר, כל פונקציה באינטרוול בין 0 ל-t, אני מייצג על ידי הפולינומים האלו. זהו, הפולינומים האלו אף אחד לא נוגע בהם, אוקיי? זה, עכשיו, השאלה, עכשיו נשאלת שאלה בסדר, אבל מה אפשר לעשות עם זה? ואיך זה קשור למערכות דינמיות? עכשיו מתברר שהמקדמים של פולינומי לג'נדר, וגם יכול להיות שפולינומי לגר, ניתן לתאר אותם על ידי מערכת שהיא בעצם מערכת דינמית ליניארית. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים במערכות הליניאריות האלו של, אני לא אגיד את הנוסחאות, שלא צריך, אבל מערכת ליניארית זה בעצם התקדמות של, כן. אולי שווה רק להגיד, כי מי שכן מגיע מתורת הבקרה, אז הוא חי, זה המשוואות הבסיסיות, הוא חי את זה, זה בעצם קשר ליניארי בין סיגנל לנגזרת שלו. כן, נכון, xt שווה ax, נכון, מי שבא בבקרה מכיר את זה טוב. תמשיך. אוקיי, אז בעצם, כשאנחנו מדברים על מערכות ליניאריות, בעצם המקדמים של הפולינומי לג'נדר האלו, ניתן לייצג אותם עם מערכת ליניארית דינמית. ופה אנחנו בעצם מגיעים לייצוג הזיכרון, אוקיי? יש לנו פונקציה, אוקיי? שאנחנו אחרי זה אנחנו נעשה לדיסקרטיזציה, זה דווקא נושא שלא שווה להיכנס אליו לדעתי, מי שמכיר את הדיסקרטיזציה מכיר, מי שלא מכיר שיניח שיש שיטות דיסקרטיזציה שעושות את זה, אבל עכשיו יש לנו שיטה בעצם, שאומרת ככה, יש לנו פולינומי לג'נדר או פולינומי לגר, או לא משנה, אני מניח שאפשר לתאר אותם גם בפולינומים אחרים, זה כבר תלוי בהגדרה של הפולינומים, אז יש לנו בעצם שיטה לייצג את הזיכרון, זאת אומרת יש לנו בעצם פונקציה, אוקיי? שבעצם אני לא יודע, פונקציה מוגדרת בין 0 ל-t, ועכשיו יש לי שיטה לייצג אותה על ידי n, סתם אני אומר 200 מקדמים, וה-200 המקדמים האלו ניתן לחשב אותם עם מערכת דינמית ליניארית, אוקיי? זה כל הפואנטה ממה שיבוא אחר כך. כל מה שיבוא אחר דיסקריטיזציה וכל המשחקים במערכת דינמית עם בחירת המטריצות, כל הדברים האלו הם נובעים מהאובזרבציה
יחסית לא מסובכת הזאת, מי שלמד אנליזה פונקציונלית סמסטר ראשון די מבין את זה, אז זה הבסיס, בגלל זה אני התחלתי לזכור מהמאמר שיצא ב-2019, לג'נדר Memory Units, בגלל זה אני התחלתי לזכור מהמאמר הזה, כי המאמר הזה זה בגדול המאמר הראשון שאמר טוב, בוא נציג את הזיכרון כבעיה של ייצוג פונקציות, וזה מה שנקרא, לי זה פתח את המוח, מה שנקרא, פתח לי משהו. תן לי לראות אם אני מבין, שוב, בעולם של ה-state space יש לנו את הכניסה, מה שקוראים U בדרך כלל, יש לנו את משתנה המצב, מה שקוראים X, יש לנו את ה-4 מטריצה ABCD, אז אם אתה רגע רוצה אולי לעזור לעשות סדר, מה אנחנו מקודדים פה, את ה-U בעצם, את הכניסה לבקר? אנחנו בעצם בכל רגע נתון, אנחנו בעצם, יש לנו איזשהו וקטור שקוראים לו לדעתי S, אוקיי? שבעצם הגודל שלו זה מספר פולינומלי ג'אנדר, זה המימד שלו, עם 200 פולינומלי ג'אנדר, אז בעצם על ידי הוקטור הזה, אני בעצם מקודד את כל מה שהיה לי על ידי הוקטור הזה, אני בצורה ליניארית יכול לייצג את הפונקציה שלי, אני בעצם יכול לבנות את הפונקציה שלי, כמובן זה מקורב. שחזור אגב שהוא לוסלס, נכון? שחזור מדויק. זה לא לוסלס, כי עדיין ה-N הזה הוא מוגבל, אבל אם אתה מגדיל את ה-N שלך בצורה מסוימת, אז בוא נגיד השגיאה יורדת, אני לא זוכר איך יורדת, לא רוצה סתם להגיד אקספוננציאלית או לא, לדעתי לא, אבל אתה יכול להגיע לדיוק שהוא מספיק. זה סך הכל זה, אני חושב שהרבה אנשים מכירים את זה גם נגיד, מה זה PCA? PCA גם, אתה מייצג את המרחב עם איזשהו וקטורים עצמיים, ובסוף מזניח. בוחר איזשהו N שמזניח, זה אותו עיקרון, לא? כן, זה עיקרון דומה, אבל פה יש לך קצת מתמטיקה מעבר לזה, כי פה בעצם המקדמים שלך הם מוגדרים על ידי מערכת ליניארית. זהו, זאת אומרת, אתה מחשב את המקדמים, איך אתה מחשב את המקדמים בעצם? זהו, אני רוצה שנייה לעצור, כי אני קצת איבדתי אתכם, הייתי צריך לפתוח ויקיפדיה, אני זוכר מה זה פולינומי לג'אנדר. אז בעצם, הפונקציה היא לא ליניארית, נכון, זה פולינומים, אבל לא נצטרך להציב ולחשב סיגמואי אותן H, אלא פשוט אפשר לחשב את המקדמים של פולינומים מראש. זאת אומרת, אני רוצה לחשב את הפונקציה באיבר 100, לא צריך להציב את 99 וכדומה אחורה, יכול אוטומטית להגיע. פשוט זה מה שאמרתי. אתה בעצם מייצג את הזיכרון על ידי המקדמים האלו של פולינומלי ג'אנדר, אבל אתה לא מתעסק עם פולינומלי ג'אנדר. פולינומלי ג'אנדר, אתה אומר, טוב, אתה שמת אותם בצד, זה מה שמאפשר לך לבנות את המערכת הדינמית הזאת, אתה לא משתמש בהם. אתה עכשיו אומר שיש ייצוג של זיכרון על ידי המקדמים, וזה העוצמה של המאמר הכי מסובך שאני סקרתי, באמת לקח לי הרבה זמן, לא בגלל שהוא כתוב מעולה, אבל זה מאמר מורכב של היפו, ומי שאוהב מתמטיקה, אני מציע לו לצלול למאמר הזה, זה ממש פתח לי את העיניים, שבעצם יש לי פה בעיית זיכרון, אני מתאר את זה כפונקציה, ואת הפונקציה הזאת, אני לא מחשב עכשיו את הצירוף הליניארי, אני בעצם מייצג את זה כמקדמים של פולינומלי ג'אנדר, שזה וקטור, עכשיו אין התעסקות עם פונקציות, אוקיי? וקטור, וככה בעצם, מה בעצם זה מאפשר? עכשיו אחרי שאתה בנית את הוקטור הזה, מהוקטור הזה אתה כבר יכול לבנות את האוטפוט, תפעיל על הוקטור הזה הוא כאילו, וזה בפועל זה מה שקורה, אחרת כל הרקטורות האלה לא היו עובדות, הוא זוכר את העבר שלך, זאת אומרת, אם אתה רוצה עכשיו לחזות טוקן N-1, אתה לוקח את הזיכרון הזה, מוסיף עליו את האינפוט, את הייצוג של האינפוט של הטוקן N, ויאללה, אתה עושה את זה משהו לא ליניארי, הוא אולי מאוד לא ליניארי. כאשר פרקטית, איך אני משחזר, אני בעצם מכפיל מלא מטריצות, או מעלה מטריצות בחזקות, וקצת אלגברה ליניארית. כן. בדיוק. אז בעצם, אני לא יודע כמה זמן אנחנו כבר מדברים, אבל מה קורה פה בעצם? אוקיי? קרה פה משהו מאוד משעשע, ואני עכשיו אסביר למה משהו מאוד משעשע, בין הארכיטקטורות של רשתות. אני ממש אהבתי את הקטע הזה. עכשיו, בעצם אנחנו אמרנו, טוב, מה הבעיה של RNN? אנחנו לא יכולים למקבל. אוקיי? מה הבעיה של הטרנספורמרים? אנחנו לא יכולים, החישוב של האינפרנס שלנו הוא מאוד לא יעיל, אוקיי? הוא כבד ודורש הרבה משאבים. עכשיו, מה בעצם קורה? עכשיו, המעברים
בין הזיכרון של כל הטוקנים, בין הוקטורים, אלה מעברים ליניאריים. זאת אומרת, אני עכשיו לוקח זאת אומרת, זה בעצם xt פלוס 1 שווה ל-a כפול הזיכרון, פלוס ה-b כפול האינפוט באותו הזמן. אז מה בעצם אני יכול לעשות? אני יכול לבנות מכפילה מאוד מאוד גדולה, ואז אם יש לי n וקטורי אינפוט, אני יכול להגיד, טוב, האינפוט, האוטפוט ה-n-1, אני יכול לבנות את המכפילה של המטריצות. היא תהיה מאוד גדולה, אבל עדיין אני יכול עכשיו, בעצם, בזמן 0, שיש לי את כל הטוקנים, אני בעצם יכול להגיד, טוב, מה יהיה ה-prediction של טוקן n, לכל n. זאת אומרת, אני קיבלתי את המקביליות. עכשיו בלבלת אותי, כי עד לפני רגע אני הבנתי ממך שיש פה איזושהי שיטה חדשה, בעצם לא כזאת חדשה כנראה, לזכור מידע היסטורי, כן? כן, כן. עכשיו אתה התחלת לדבר על לחזות, אז פה קצת חסר לי המעבר. טרנספורמר ו-RNN הם בהינתן ההיסטוריה חוזים, אבל אז אמרת שזה זוכר היסטוריה בסדר, איך חוזים? אני חושב שפה דווקא, זה דווקא יותר ברור לי, כי באימון, סבבה, אתה יכול ללמד במקביל, כמו בטרנספורמר זה מעולה, אבל בחיזוי דווקא, כאילו אתה כן מריץ רקורסיבית. זה חיזוי תמיד כאילו סדרתי. נכון, אבל אני עכשיו דיברתי על האימון. עכשיו מה בעצם קורה? איך אתה בונה את הזיכרון הזה? עכשיו, יש לך טוקן אחד, אתה רוצה לבנות את החיזוי עבור טוקן מספר 2, אז אתה צריך לייצג את הזיכרון שלך עבור טוקן אחד. ואז בעצם המערכת הליניארית הזאת, היא אומרת לך, טוב, בנית חיזוי לטוקן מספר 1, עכשיו אתה בונה את ייצוג הזיכרון לטוקנים 0 ו-1, ואז בעצם מקבל את האוטפוט של טוקן 2, ולא משנה מה האוטפוט הזה, וככה אתה עושה עד כמות הטוקנים שאתה צריך, אוקיי? באימון. אבל רגע, אז אני לא כל כך מבין, אתה אומר, אותה שיטה שהצגתי את ההיסטוריה, אני מייצג את העתיד. זה לא, אין פה עתיד, אתה עכשיו... חיזוי זה עתיד, לא? לא, חיזוי זה עתיד, אבל כשאני מדבר על חיזוי באימון, זה חיזוי של טוקנים ממוסכים, שהם עתיד מבחינת העבר, אבל הם עבר מבחינת העתיד, זה נשמע קצת מגוחך. אתה אומר, נמצא את המקדמים הנכונים, שיעזרו לחזות את ה-training data בעצם. בדיוק. אני עכשיו מנסה להסביר למה זה בעצם מאפשר לנו למקבל את האימון. וזה מאפשר למקבל את האימון, כמו שאמרתי, מה הבעיה שאתה ברנן? שהמעברים הם לא ליניאריים. עכשיו המעברים הם כן ליניאריים. זאת אומרת, אני עכשיו משחקתי טוקנים מסוימים, אוקיי? אני יודע, מכיוון שהכל ליניארי, אני יודע מהייצוגים של הטוקנים שאני לא משחקתי, לבנות באופן מקבילי את החיזויים באימון לכל הטוקנים שאני משחקתי, כי בסך הכל זה מקבילות של מטריצות, שזה גם דרך יכול להיות בעייתי, אבל אנחנו נדבר על זה בהמשך. אני רוצה לקחת לך שנייה הצידה, כי ל-RNN היו שתי בעיות, בעיה אחת זה הזמנים של האינפרנס, אבל בעיה שנייה מאוד גדולה זה ה-vanishing או exploding gradient. כן. השאלה איך זה נפתר? רגע, אבל שנייה, סליחה שאני קוטע, אבל זה עוד, אתה קופץ לגרדיאנט, גרדיאנט vanishing, גרדיאנט descent, לא הבנתי מה משקלי המודל שאותם אנחנו מאמנים, שאנחנו פוחדים שהגרדיאנטים יתאפסו, מה משקלי המודל פה? כאילו זה נשמע לי איך שתיארת את זה, שהכל פה דטרמיניסטי כזה, משערכים מקדמים, אז מה... אז מה שלא דטרמיניסטי במודל הזה, זה בעצם המטריצות האלו. המטריצות האלו, במערכת דינמית, הן מטריצות לא דטרמיניסטיות. עכשיו, וזה מטריצות שנלמדות, כאילו, מה זה לא דטרמיניסטיות? מטריצות שנלמדות. נלמדות עם גרדיאנט דיסנט וכל השכלולים שלו. בדיוק. אוקיי, אז עכשיו השאלה של אורי. לא, רגע, אבל אני רוצה להתייחס פה לאיזושהי נקודה, אני אתייחס גם ל-vanishing ו-exploding gradient, למרות שאין לי יותר מדי מה להגיד, אבל אתייחס לזה. עכשיו, אז בעצם אני רוצה שוב לחזור לחישוב המקבילי. אז בעצם מה שיש לי פה, שאני עכשיו, אם יש לי את כל הטוקנים, נגיד, לא יודע, אני מעסק טוקנים מסוימים, אבל יש לי את כל השאר, אני יכול לחזור את כולם בצורה מקבילית, ובעצם מה שיש לי פה, זה קונבולוציה מאוד מאוד ארוכה, נכון? אני עכשיו יכול לחזות כמה שאני רוצה, פשוט יהיה לי מטריצות בחזקות יותר גבוהות, זאת אומרת, אני בהינתן הטוקנים, אני מלביש עליהם קונבולוציה בזמן או באורך הסדרה,
סליחה, שוב איבדתי אותך, למה קונבולוציה? אתה מדבר על כפלי מטריצות, לא על קונבולוציות, לא? נכון. אני עכשיו רוצה לחשב, נגיד שאני רוצה עכשיו לחשב את כל האוטפוטים עד, לא יודע, עד 1,000, אוקיי? אני בעצם האוטפוט של המודל, ויש לי 1,000 טוקנים, אוקיי? נגיד, אני עכשיו בעצם מה שאני עושה, לכל טוקן אני בונה מכפילות של מטריצות, ובטוקן ה-1,000 זה יהיה A בחזקת 1,000, ש-A זה מטריצה שמגדירה מערכת ליניארית, אז בעצם אני עכשיו יכול בצורה מקבילית לבנות את כל 1,000 חיזויים האלו, וכשאני בונה את 1,000 חיזויים האלו, זה דומה לזה שיש לי פשוט קונבולוציה מאוד מאוד ארוכה, כי בעצם כל output במקום N, הוא תלוי בכל השאר, אז יש לי מין קונבולוציה בזמן מאוד מאוד ארוכה, אוקיי? וזה מה שמאוד משעשע פה, כי יש לנו טרנספורם, יש לנו רונן, עשינו כל מיני פרטורבציות, חזרנו לקונבולוציה. וקיבלנו חזרנו לקונבולוציה מאוד מורכבת. עכשיו אני חוזר לשאלה שלך. השאלה, מה שאני זוכר, כדי ללות מטריצה A בחזקת 1,000, עושים פונקס ספקטרלי, ערכים עצמיים, מעלים את זה. אז למה קונבולוציה? לא, קונבולוציה, כי יש לך פה סכומים, אוקיי? כי אתה בעצם, אתה עכשיו חזית את הערך x, מ-x0 אתה חזית x1, מ-x0 ו-x1 חזית x2, אז בעצם כל ערך הוא סכום, זה בעצם צירוף ליניארי של הערכים הקודמים, בגלל זה קונבולוציה. תחשוב שזה קונבולוציה כזאת, זה קצת מורכב, צריך לראות קצת נוסחאות, אבל בגדול, כל ערך מספר n, האוטפוט של כל טוקן מספר n, הוא בעצם צירוף ליניארי של הטוקנים 0, 1, 2 עד n-1. בגלל זה אפשר לקרוא לזה קונבולוציה, כי יש לך מין, לא יודע, כי יש לך מין סכום כזה של a כפול x0, a בגובה n כפול x0, פלוס a בגובה n-1 כפול x1, וכל מיני כאלו, פשוט נראה לי שיחד עם מה שאנחנו מדברים צריך להציג את הנוסחה הזאת. אני חייב כאילו להעיר שיש מין איזשהו מאבק סמוי כזה בין קהילת, בוויז'ן לפחות, תומכי הקונבולוציה לקהילת הטרנספורמרים, ואתם מכירים, יש כל מיני מאמרים שהכותרת שלהם היא כזה free of convolution, only transformers, והנה אנחנו פתאום עקפנו וחזרנו, אז זה יפה. זה נכון, אבל אני חייב להגיד שזה קונבולוציות מאוד מאוד שונות. זה לא קונבולוציות קבועות, זה כי בדרך כלל כשאנחנו מדברים על קונבולוציות, רוב הקונבולוציות היום יש, הם בגודל 3, אוקיי? פה אנחנו מדברים על קונבולוציות מאוד מאוד ארוכות, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לחזות טוקן N, מכל הטוקנים, שאנחנו מתחילים מטוקן 0, אנחנו צריכים לבנות שם חתיכת קונבולוציות, זאת אומרת, תלויה במספר הטוקן בסדרה. אבל עדיין, אני חושב שמה שמעניין פה, זה כאילו התחלנו באיזה טרנספורמרס שעושה ON בריבוע, מכפיל הכל והכל, והיינו מצאנו דרך ככה מתוחכמת מתמטית, פחות מ-ON בריבוע. כאילו להכפיל חלק נכון? זה לא, לסיבוכיות אנחנו נגיע, כי יש לנו עוד בעיה עם המטריצה בגובה N, שלוקחים מטריצות מסוימות, אבל אני רוצה להתייחס לגרדיאנט, vanishing gradient ו-exploding gradient. עכשיו, אין תשובה ברורה לשאלה הזאת, לצערי, אני לא מצאתי במאמרים, כנראה שהארכיטקטורה הזאת, מכיוון שאני לא יודע, אולי בגלל שאין שם דברים לא ליניאריים, כי הבעיה בדברים הלא ליניאריים שהם מגיעים לרוויה, כשאתה לוקח טען H, כשאתה לוקח סיגמואיד, זה מגיע לרוויה, ואז זה גורם לוונצ'י גרדיאנט, כנראה היעדר דברים לא ליניאריים גורם לכך שהבעיה של vanishing gradient ו-exploding gradient היא פחות בולטת, אני לא יודע כמה, לא מדברים על הבעיה הזאת, כאילו שנעלם, למרות שכשאתה מעלה מטריצת בגודל מיליון, בסדר, אתה לא עושה את זה בצורה דבילית, כמו מכפיל מטריצה מיליון פעמים, אבל עדיין אמורה להתעורר בעיה של vanishing או exploding gradient, אבל מעשית, אני לא ראיתי את זה במאמרים, אז כאילו, לא יודע, לפחות לבינתיים, כנראה שלא שמו לב. לא, אבל אם אני מבין נכון, זאת אומרת, ב-RNN, ה-vanishing gradient קורה כי הגרדיאנט, מצריך לעלות בחזקה גבוהה מטריצה. פה זה עוד לא הגרדיאנט, לפי מה שאני מבין אותך, זה המטריצות עצמם, צריך לעלות אותם בחזקה מאוד גבוהה, ואז לגזור, לא ככה? אבל בקפרופ, אתה צריך לעשות בקפרופ. ויש לך את כל המכפילות האלו, אם אתה מכפיל במטריצה שהיא כמעט מתאפסת,
אז אתה תקבל vanishing gradient, אבל כנראה שזה לא קורה. עוד פעם, זו שאלה שאני... אתה חושב, נגזרת כאילו שסיגמואיד, כן. זה מה שמאפס, כאילו הפונקציה באמצע. כנראה, עדיין כשאתה מעלה פונקציה הרבה פעמים בחזקה, אלא אם כן כל הערכים עצמיים שלך הם אחד, בנורמה, אתה אמור להגיע או של אקספלודינג או לוואנישינג, ואני לא ראיתי, בוא נגיד ככה, עובדים עם מטריצות מאוד מסוימות. המטריצה A, שהיא מטריצה שמגדירה את המערכת הליניארית, יש שם עוד שתי מטריצות, אבל זה המטריצה הכי חשובה, מגדירים אותה, היא משולשת עליונה בצורה מסוימת, היא אלכסונית, או כל מיני דברים, יש שם כל מיני טריקים ושטיקים, כי הרי בשביל לקבל פולינומי, מה שהתחלנו את השיחה שלנו, בשביל לקבל פולינומי לג'נדר, זה צריך לעבוד עם A מסוימת, אבל ה-A מסוימת הזאת התבררה כי לא מספיק טובה, יש את הבעיות, אז אמרו טוב, כמו שאנחנו לומדים כל דבר, אז בואו נלמד את המטריצה הזאת, דרך אגב יש פה שאלה של תחול, יש פה הרבה שאלות, אבל מה שאנחנו צריכים להבין, הנקודה שאנחנו נקליט את הפודקאסט הבא, אנחנו נצלול לזה קצת יותר, אנחנו פה בעצם, היה לנו פה RNN, היה לנו פה טרנספורמרים, הצגנו זיכרון עם מערכת דינמית ליניארית, בסוף קיבלנו קונבולוציה, אבל קונבולוציה מאוד שונה מקונבולוציות שאתם מכירים, קונבולוציה, זה לא קונבולוציה בגודל קבוע, אלא קונבולוציה שהיא בעצם קשורה ותלויה, שהאורך שלה וגם מה שנקרא המנוסחה שלה תלויה במיקום של טוקן בסדרה. זאת אומרת, צריך את ההבדלה הזאת, זה אנשים אוהבים להגיד, טוב, יש לנו פה טרנספורמרים RNN, קיבלנו קונבולוציה, זה לא קונבולוציה בגודל 3, ולא בגודל 5, זה משהו, זה קונבולוציה שונה, אבל עדיין זה קונבולוציה. זאת אומרת, לא רק בגודל הפילטר, גם ממש הפעולה המתמטית היא שונה, אתה אומר. לא, הפעולה המתמטית זה כמו בקונבולוציה, אבל גודל הפילטר משתנה לדעתי, זה משנה את הכל. אני לא מכיר שבתמונות אתה משחק עם גדלים של פילטר, יש לך 3 ו5, פעם היה 7, היום כבר נראה לי מת, אין פילטרים בגודל 7. לא, זה לא חוק זה, אבל עושים הרבה גדלי קונבולוציות, אבל לא, כאילו בזמן הקונבולוציה זה לא, בזמן הקונבולוציה אתה לא משנה את הפילטר, שם מה המצב? נכון, אז בוא נגיד שאני רוצה לחשב, כאילו יש קונבולוציות קבועות, ואתה לומד אותן. פה אתה גם לומד, אבל בוא נגיד ככה, הסכום עבור טוקן מספר n הוא מכיל הרבה איברים מאשר סכום של טוקן מספר ב-n חלקי 2 נגיד. הוא מכיל פי 2 יותר איברים, אוקיי? זה לא מה שקורה בקונבולוציה בתמונות. כן. נראה לי שזה נקודה טובה לעשות כזה סיכום ביניים, אז שוב מייק תרגיש חופשי להשלים לי את הפערים. אמרנו טרנספורמר ריבועי בקלט, קל לאמן אותו כי הוא נורא כביכול שטוח, אבל לא כיף לעשות אינפרנס בעייתי. RNN נורא קל לעשות אינפרנס, אבל האימון שלו הוא ליניארי בקלט, אז זה סיוט, ויש לנו עם זה בעיות. ואחת הבעיות של RNN זה שבגלל שכדי לחשב את הסטייט ה-n צריך לחשב את n-1 וכדומה, ואין איזה קיצור דרך. אז עכשיו אנחנו רוצים לעשות קיצור דרך, על ידי איזשהו פולינומים, שאפשר לחשב את המקדמים שלהם בצורה ליניארית, למרות שהם פולינומים, לא ליניאריים, ופה בעצם הגענו לפולינומי לג'נדר, שהם איזשהו בסיס, עם אורתוגונלי, נכון, אם זוכר נכון, משהו שהוא קל לנו לחשב את המקדמים, בלי לעשות את החישוב, כן. ויש לנו קיצור דרך, אפשר לחשב מה הפונקציה במקום n, בלי להריץ את ה-n-1 וכדומה, ויש מלא בעיות, איך הדבר הזה אשכרה יכול לרוץ יציב, ואולי גם נוסיף ש-RNN החיסרון בו שהוא וקטור אחד, או LSTM כמה וקטורים שאמורים לייצג היסטוריה ארוכה, ובפרקטיקה הם לא מסוגלים, לעומת זאת בגישה הזאת, כן אפשר לקודד היסטוריה ארוכה, כמובן עד כדי איזושהי הזנחה שאפשר אני מניח לבחור כהייפר פרמטר. נכון. היתרון של השיטה הזאת, כל מה שאנחנו עשינו, שימו לב, כל מה שאנחנו עשינו ב-RNN, ב-LSTM, ב-GRU, זה משהו שבגדול אין לזה שום בסיס מתמטי. לא, אמרו טוב, בוא נשחק עם הוקטורים, נפעיל על זה תנש, נעשה גייטינג, חכם, לא חכם. איזה ביסוס מתמטי יש לזה? חוץ מזה שזה עבד עד רגע מסוים. אין לזה יותר מדי ביסוס מתמטי. פה לקחו משהו שהוא קיים במתמטיקה כבר איזה, אני לא יודע, פולינומים של לג'נדר, לא יודע, זה 200, לא 200, 150 שנה, זה קיים הרבה זמן. וכל המערכות הדינמיות האלה, כל הקלמן פילטר וכל הדברים האלה, הם קיימים כבר איזה 60 שנה. זאת אומרת, לקחו את הכלים המתמטיים שכבר קיימים. נכון שכמו שמשין לרנינג אוהבים לעשות, לקחו ודי הפתו את הכלים המתמטיים, עכשיו לא לוקחים את המטריצות שצריך בלג'נדר, אלא לומדים את המטריצות האלה. חייבים להזניח, אנחנו... נכון.
ויש, נכון, בדיוק, ועכשיו יש כל התעסקות איך לבחור את המטריץ A, וכמובן אנחנו לא יכולים עכשיו, אנחנו רוצים לעבוד עם אורך קונטקסט של מיליון, 10 מיליון, אנחנו לא יכולים לעלות עכשיו מטריצות בגודל 10 מיליון, וגם גודל של המטריצה, דרך אגב, יש נקודה ששכחתי להתייחס לה, זה כמות הדברים שיש פה, הגודל של המטריצה הזאת, היא בעצם בכמה מקדמים, אני מציג את כל איבר בעצם של ייצוג הטוקנים. נגיד, יש לי טוקן, נגיד טוקן, שאם טוקן בגודל, המימד של טוקן הוא 1, אני עכשיו מציג את הזיכרון בוקטור בגודל 200. עכשיו, מכיוון שהטוקנים שלנו, הייצוג שלהם לא בגודל 1, אז צריך לקחת, ואי אפשר עכשיו לקחת ולבנות 1,000 כאלו מערכות דינמיות בגודל 200, או מערכת דינמית עם מטריצות ענקיות ומפלצתיות, אז עושים לזה גם קיצורי דרך, זאת אומרת, הגודל של המטריצה הזאת, אתה לא יכול לבחור אותה קטנה מדי, כי זה לא יציג לך את הזיכרון, כי זה בסופו של דבר מסתכם בפחות פולינומי לג'נדר, או פולינומי לגר, או כל דבר כזה, ובצד שני, אם אתה בוחר את הגדול מדי, החישובים שלך הם בלתי נסבלים, לא משנה מה תעשה, אז יש גם קיצורי דרך בזה, אז לקחו, אמרו, טוב, בסדר, אנחנו ניקח איזו מטריצה אחת, שהיא בסדר גדולה, אבל לא מאוד גדולה, כמו שאוהבים לעשות משהו לא. אני רוצה להגיד לסיכום, תשמע, זה נושא מאוד רחב, לא סתם עשית כמה? 5, 6, 7 סקירות על זה? 9 סקירות כבר עשיתי. עוד לא סיימתי, יש עוד 2. 9, סליחה, 9 סקירות, כאילו, ולא סיימתי. אפשר לכתוב על זה ספר, אנחנו ניסינו לעשות פה ככה ממבה בסגנון חופשי, לא בצורה סדורה מספיק, כי באמת זה לא... לא הגענו לממבה. לא הגענו לממבה, נכון, רק זה הרקע של הרקע, לא דיברנו על אלילנים. שזה הטיזר לפרק הבא, אגב. בדיוק, ונראה לי שזה אולי זמן טוב ככה להקל קצת הדברים, לקרוא קצת כל מיני מושגים שזרקת, כולנו נראה לי, נתת לנו שיעורי בית. זהו, מילות סיכום. אין לי יותר מדי מילות סיכום, מה שאני מתחיל לחשוב עכשיו, אני לא בטוח שאנחנו נספיק בשתי הקלטות, נראה לי שאתה צודק, אולי אנחנו פשוט לא נספיק לחסות את כל הנושאים בהקלטה הבאה, אנחנו נשתדל, כי לא יודע, חשבתי שנספיק יותר, אבל יש כל כך הרבה דברים אבל היה כיף לדבר, ולא יודע, תמשיכו, שתתחילו לעקוב. שיעורי בית, לקרוא מה זה פה למיני, כן. כן, ושיעורי בית זה חשוב מאוד. לא, דרך אגב, אני רוצה להגיד שבן אדם שלא יודע מה זה פולינומי לג'נדר, או פולינומי לגר, לא חייב ללמוד איך שהולכת לנוסחאות וזה, זה לא תורם לשום דבר. מה שהוא צריך להבין, זה מה שאמרתי. פולינומי לג'נדר או כל דברים האלה זה כלים. צריך להבין מה הכלים האלו בעצם עושים. אוקיי? כי יש שם עוד סיבוך, בסדר, מקסימום, אם אני עכשיו אדבר על דברים קצת מורכבים, אז תחתכו את זה אחרי זה. כי כל הסיפור הזה אומר אורתוגונליים, הפולינומים האלה הם לא סתם אורתוגונליים, הפולינומים האלה הם אורתוגונליים תחת איזושהי מידה, אוקיי? והמידה הזאת בעצם, זה עוד סיבוך, מגדירה כמה אני רוצה לבנות את הזיכרון, אני יכול להגיד, טוב, אני עכשיו בונה את הזיכרון, ככה שאני רוצה לזכור את כל הטוקנים בקונטקסט של מידה שווה. זה אחד, אני יכול לבחור את הפולינומים האלו, אורתוגונליים, אבל עכשיו המידה שלי, היא אומרת, טוב, אני עכשיו רוצה בטוקן מספר שהוא קרוב אליי במרחק אחד, אני רוצה לזכור אותו פי 10 יותר טוב מהטוקן במספר 1,000, שזה אקספוננציאלי, ככה אתה מגיעים לפולינומי לגר. עם פונקציות אחרות אתה יכול להגיע לדעתי גם לפולינומי צ'בשיב. קצת מזכיר את טנשן. אין סוף, אבל, כן, זה בדיוק זה, אבל הנקודה שלי שלא צריך לצלול פה למתמטיקה, אני צללתי, כי אני אוהב מתמטיקה, זה דברים אני גם אוהב, אני גם בא מאנליזה במתמטיקה, זה דברים האלה לא נראים מסובכים, אבל הם כן מסובכים, אז לא חייבים לצלול לזה, צריך להבין פשוט את הנקודה הפשוטה הזאת, שכל הסיפור פה זה ייצוג של זיכרון, של הטוקנים שיש לנו, על ידי איזשהם מקדמים, אוקיי? על ידי איזשהם מקדמים שניתן ללמוד אותם, ניתן לייצג אותם מערכת דינמית ליניארית, זהו. איך כל הדברים מתחת למכסה מנוע, אם מישהו מתעניין יכול לפנות אליי לשאול, אבל לא חייבים לצלול. מעולה, תודה רבה, ויש לנו כבר טיזר לפרק הבא.